בפרק הקודם הכרנו את דורית וגיא ושמענו איך הם הכירו זה את זו. הוא חיפש בלי הפסקה משמעות וזוגיות, ואילו היא דווקא זרמה עם החיים, בונה לה את האימהות. גיא ודורית נפגשים, מתחתנים, מקימים משפחה ויורדים לדרום לגור בסגנון חקלאי. החלום של גיא מהילדות של בית קטן על גבעה, אישה וילדים, כמה בעלי חיים מסתובבים, מתגשם. כשהיינו מגיעים למרכז, לנסיעות למשפחה, שבתות או משהו, אני לא הייתי מסוגל לתפוס איך בני אדם שיש להם טיפ-טיפה היגיון ומחפשים טיפ-טיפה איכות חיים יכולים לחיות פה. בצפיפות, ברעש, בקצב המטורף, בפקקים, בזיהום אוויר, הכל, במזג אוויר, התנאי האקלים, פשוט אני לא האמנתי בחלומות הכי שחורים שלי שאני אי פעם יחזור למקום הקשה הזה, הרע, שכל החיים שלי חייתי פה ותמיד התנגדתי לו, לא הרגשתי בבית. דווקא היום זה לא מפריע לי הדברים האלה. היום לא מפריע לי הצפיפות, הזיהום אוויר, למרות שיש לי פה חיים ככה סמי כפריים כאלה, אבל אני חי בסביבה שלי, בסביבה של עיר, וזה כבר לא מה שאוכל אותי. חוכמת הקבלה לא משנה את המציאות, אבל את היחס למציאות בהחלט כן. פתאום מתחילים לראות את הדברים באור חדש, בהיר, טבעי, שלא ברור איך לא היה שם קודם לכן. הסיטואציה היא כזאת, אנחנו בנסיעה באוטו למרכז איזה סוף שבוע. בדרך חזרה הביתה. זה היה הביתה, בדרך חזרה, אני זוכר את הישיבה באוטו, את הנסיעה, ואני לעצמי אומר, בלב, אני לא יכול לחיות במקום שהוא שונה מהאולם הזה שבו אני ראיתי שתי שיעורים. לא יכולתי לראות מציאות שהדבר הזה קיים ואני לא שם. אני עוד פעם הולך בדרך השלילה, אבל בי זה צועק. אני אומר לעצמי, גיא, אתה לא יכול לחיות, אם יש דבר כזה, אתה לא יכול להיות במקום אחר. ותוך כדי נסיעה, כמו אוטו שנוסע ויורד לו עוד גלגל ועוד גלגל, וכולו מתפרן שער ערום, הלך לי, כל החלום התפרק לי, החיסרון, לא מעניין אותי, לא כבשים, ולא הר, ולא גבעה, ולא נעליים, אין את החיסרון הזה, להיות, לא חסר לי. פקקים, רעש, צפיפות, אנשים מטורפים, לא נורמליים, לא מרגיש את זה. מה אני מרגיש? שם. הנה. בלי זה אין משמעות, בלי זה אין שום סיבה. איך כל הדבר הגדול והנפלא הזה, הקבלה, איך היא נכנסת הביתה? זה עושה איזה שינוי, במה זה בא לידי ביטוי? בן אדם שאין לו ייעוד בחיים, הוא אומלל ומאמלל את כל מי שמסביבו. אנשים שהם בחיפוש תמידי וחופרים, אני למשל, לפני שזה, אני לא מאחל באמת לאף משפחה בעולם לחיות במחיצתי. זה בלתי נסבל. ממש. אנחנו גם יודעים את זה. לא, זה... אני הייתי בלתי נסבל עד שמצאתי את הדרך. באמת? כן, אני לא יודע איך היא החזיקה. גם ברמה שכזאת רמה שאני אפילו גם לא מפרנס. כבר לא היה לי, אתה מבין, אני לא ראיתי כלום בעיניים. פשוט לא אתה... כן, פשוט עונש. עונש. אני הייתי עונש סביבתי. ממש נשאר לי פה כמה דברים. הדלתות עוד לא שמתי, את רואה, זה הכל פתוח. אבל זה חדש? סיימתי את זה לפני שזוהר נולדה. את עשית את זה לבד?
כן, אני עשיתי את כל עבודות הנגרות בבית. מה את עושה? כן, את הארוניות האלה, את הארונות בחדר של הבנות. את נגרית? אני מנגרת בשביל הכיף. מה עוד את עושה בשביל הכיף? אני עושה עוגות מעוצבות בבצק סוכר. מה זה בצק סוכר? מה שמכינים הסוכר עם הקצף של הביצים? לא, בצק סוכר, בואי אני אראה לך. תראי לי. זה ממש לפסל, זה כמו פלסטלינה. אוי, אלה מקסימות. כן, זה העוגות הראשונות שעשיתי, אז... רגע, זה הכל אפשר לאכול? כן, זה הכל בצק סוכר. אוקיי, אז מכינה עוגות סוכר בשעות הפנאי, את מנגרת. כן. מה עוד? מגדלת 3 ילדות, מאכילה קצת עיזים ותרנגולות, או שבזה את לא מתעסקת? מכינה גבינות. ואת מתעסקת גם בטיפול של החיות? כן, כי גיא עובד, הוא יוצא מוקדם, הוא לא בבית בבוקר, אני מאכילה אותם בעיקרון. כשאתה אומלל, אז כל מי שמסביבך, אתה רואה מישהו מצליח, זה מפריע לך. אתה רואה מישהו זה כלום. בסדר, הכל בסדר. יש לך מטרה, ואתה פשוט מלא. יש לך תחושה שיש מעבר. וזה מה שאתה מקרין לסביבה שלך. אתה מקרין להם שלמות, אתה מרגיש להם ביטחון, אתה מקנה להם... אתה יכול להתעסק, לפנות אצלהם מקום ואצלך מקום, לאזן את הבית ספר, מה שנקרא, את כל הסביבה החיצונית כרגע, כל עוד אין לנו איזשהו פתרון שהוא יותר טוב. ובשלב הזה אתה יכול למצוא זמן להקדיש מתשומת הלב לדברים האלה. ולא להתעסק בחיפוש, בחפירות, במלחמות, הוא עשה וזה עשה. טוב, נקודה, את יודעת לקרוא בו? כן. אני לא יכול לגלות מי אני, שהוא ברא אם אני לא מגלה מי הוא שברא אותי. זאת אומרת, מהרגע שאוריה הראשונה נולדה, ואחר כך ירדן וזוהר, מאותו רגע בעצם זה התפרץ בי לגמרי התחושת האחריות הזאת של, אוקיי, עכשיו אני צריך לחנך אותה, לגדל אותה. איך אני רוצה שהיא תהיה כמוני? אני אומר לך, לא. שתגדל כמוני, כי אני גדלתי עם כל כך הרבה סבל ואיסורים נפשיים, עמוקים, נורא. כל החיים שלי רק התמודדתי במלחמות של חיפוש עצמי מטורף, בסביבה שלא קשורה אליי. ולא זיהיתי את זה, כי לא היה לי כלים לזהות את זה. אז זה הדבר הכי מפחיד שהיה לי, כשאוריה נולדה, היה לי פחד מאוד מאוד עמוק, זה מה אני עושה עם הדבר הזה בין הידיים עכשיו? איך אני שולט בו? איך שולטים בילד? ניסיתי לשחזר איך גידלו אותי, ככה אני רוצה לגדל, כמו שגידלו אותי, איפה הבעיות, איך הייתי עושה את זה יותר טוב. וכל הזמן אתה חושב, אתה עושה טעויות, אתה אומר לעצמך, עובדה שגם אמא שלי גידלה אותי הכי טוב, היא עשתה טעויות. אז בטוח גם אני עושה טעויות, אז איפה הטעויות האלה? מנסה לזהות את זה עוד לפני שאני רואה בכלל בעיה. היה לי תקופה, אני חושב איזה 2, 3 ראשונות, שהייתי מאוד מאוד דרוך בקטע הזה. עד שאיפשהו הבנתי שדורית ואני יכולים לכוון את הדבר הזה הקטן, לתת לו את הדחיפות איפה שצריך, יכולים להשפיע עליו. הצלחתי לראות את ההשפעה שלנו על הדבר הקטנצ'יק הזה. אני חושבת שהקבלה שנכנסה אלינו הביתה, זה פשוט, יש לך מטרה, יש לך תשובה, יש תשובות. זה נותן המון ביטחון, גם בילדים, החינוך של הילדים, הם גדלים עם זה. זה מאוד מרגיע אותי. אני רואה שאתם עושות המון עבודות של יצירה שמזכירות דברים מהקבלה. רוצה להראות לי משהו שהכנת? אני אחפש. אני אגיד מה אני רואה פה. יש פה ילד. זה לא חייב להיות ילד. זו יכולה להיות ילדה? לא. זה יכול להיות איש גדול? כן. והוא עומד לפני מחסום. ולאן האיש רוצה להגיע? לרוחניות. לרוחניות. אז מה מפריע לו אבל להגיע לרוחניות? מה מפריע לו?
המחסום. המחסום הזה שמפריע לנו להגיע לרוחניות הוא באמת נראה כזה כמו שער? אותיות על פני המים. לפני שאנחנו מתמודדים עם ציור של מחסום מול מחסום לרוחניות, עלינו מוטלת ההתמודדות, איך אני אגיד לך את זה? נעבור מפאזה אחת לפאזה שנייה בחיים שלנו. הן מגיעות מנקודה שההתמודדות שלהם תהיה רק עם הדברים הקטנים האלה, עם הציור של מחסום למחסום רוחני. הרי ברור שהדמיון שלהם מאוד מפותח, אבל הקו הכללי שינחה אותם לא יהיה זר למהות האמיתית שתצא מתוכם. מבינה מה אני אומר? כן, אני מבינה מאוד. כאילו, אתה אומר, אוקיי, אז עכשיו היא מציירת את המחסום ככה, וכן, תהיה לה בהמשך איזשהו לימוד על זה שהמחסום ברוחניות הוא אחר, אבל לפחות היא חיה בידיעה שיש מחסום ויש רוחניות שרוצים להגיע אליה. בדיוק. אני חושבת, אם אתה חושב שיש דרך שאנחנו יכולים לקצר להם את התהליך הזה. זאת הדרך בדיוק, לדעתי. המשחק של היום זה מציאות של מחר, אין פה... היום משחקות במחסום, מחר זה המציאות עבורם. בדיוק כמו בשבילי, נמצאת בדיוק באותה נקודה שאני נמצא... היא רק מתחילה אותה בגיל יותר צעיר. בדיוק. מה שאני עושה היום בשיעור בוקר כשאני הולך, זה בדיוק אותה התמודדות. אנחנו מדברים על מחסום, על אהבה. מה ההבדל בינינו לבינם? אנחנו יודעים משהו שהם לא יודעות. אנחנו מציירים מחסום בדיוק באותה מידה. הרעיון הוא שבאמת הן תגענה על המחסום האמיתי בשאיפה הרבה יותר מוקדם ממני. או לפחות ירצו את זה בשלב הרבה יותר מוקדם כן, הרצון זה זו העבודה האמיתית בעצם, הרצון. שיגדילו את הרצון כמה שיותר מהר. ושירצו את זה, שיטעו בציור של מחסום ולא יטעו בציור של מכונית חדשה, או בגדים חדשים, אני לא יודע מה הדבר האחר שיעסיק אותם. אני יודע, כאילו, תפתחי טלוויזיה, תראי בדיוק מה מעסיק את הילדים ובני נוער. אז הם כן, הם מדברו, הם יצרו מחסום ויצרו חברים, ידיים זה, ואור בתוך כלי, בתוך כד יפה של שמן. יפה, שזה יהיה העבודה שלהם. זה השאיפה שלי, זה בדיוק מה שאני מכוון אותם. אם יהיה להם איזשהו חיפוש, לא יהיה להם את החיפוש פשוט. נכון. כאילו, לא יהיה להם, זה הכל. נכון. יכולות לעשות הכל, לא משנה מה, שיצליחו בכל דבר שהם יבחרו, אבל הם יודעות מה המטרה. מה המטרה, ויש להם יש להם את הדרך, זה כבר פרוס לפניהם, כבר מוכנות לזה, הם כבר מקבלות את זה, הם חיות את זה כבר. למה אתם חושבות שלמרות שעדיין קונים לי הרבה דברים, אני רוצה עוד? כך, אנחנו רוצים את זה, אתה מקבל את זה ואז אתה כאילו לא רוצה כלום. אני מקבלת מה שאני רוצה, ואז כבר אני שמחה וזהו? כן, ואז יש לך רצון חדש למשהו אחר. כן. עכשיו, אבל הרצון שלנו לקבל, הוא יודע מתי מספיק ומתי לא? הוא תמיד רוצה עוד. הוא תמיד רוצה עוד ועוד ועוד. עוד לפני שבכלל נחשפתי לקבלה, אני מדבר כשהייתי נער והתחלתי עם כל לא הבנתי איפה הסדר בעולם, למה... איפשהו בלב, שאני מסתכל היום, זה מה שחיפשתי, חיפשתי עולם שהוא מאוד פשוט, שהוא מדבר בשפה אחת פשוטה, שאכפת לך מהשני, שלאהוב זה לא בושה, זה חלק טבעי, שלכבד מישהו זה גם כן לא בושה, ושכבדו אותו, זאת אומרת, זה מה שחיפשתי, כל הרוע שהתפרץ לי, זה היה ההפך מזה. מה יש שם בבית ספר שנראה לך מיותר? אין שם כלום, זה רק מערכת של השכלה, אין שם שום חינוך. מבחינתי אין שם כלום. את מרגישה שנגיד לפעמים גם בבית ספר לא מבינים למה את מתכוונת? כן. כן. ומה המורה עושה אז כשהיא לא מבינה? היא שואלת. היא שואלת למה את מתכוונת? ואותך, אוריה? היא שואלת כאילו... היא אומרת לפעמים דברים שאני יודעת שהם לא נכונים. אבל אני לא אומרת, אני פשוט יודעת שמה שהיא אומרת זה לא נכון.
במערכות יחסים שלהם, מערכות חברתיות שלהם עם חברים, הן מתמודדות עם מישהו מעליב, או אם מישהו עושה משהו, הן לוקחות את זה לכיוון של האגו ודברים כאלה. זה לא שהן חושבות שהן לא בסדר, שיש להן בעיה עם עצמם, הן יודעות להנשך את זה בדיוק למקום הנכון, לא ממציאות המצאות. עושה, פשוט נותן להם, בונה להם אישיות מלכתחילה יציבה ובריאה. הלוואי ואם אני הייתי גדל ככה, רק לקנא בהם. והילדים בבית ספר, הם יודעים את כל הדברים האלה שאתן יודעות? יש חלק שהם אומרים בגלל שנגיד אני אומרת משהו וזה נכון כלפיי, כאילו מה שאני יודעת מזה, והם אומרים, הם חושבים בדיוק ההפך ממני, אבל אז הם כאילו אומרים כן, כן, זה נכון, כאילו הם כאילו איתי, אבל הם לא, כאילו, הם לא מבינים כאילו מה אתה רוצה, כאילו, למה מתכוונים בדיוק. ואת ממש מרגישה שיש לה את המוכנות לקלוט את העומק של הדברים, את הפנימיות שלהם. לגמרי. היא גם מאוד רוצה, היא צמאה לזה, היא שואלת, הן שואלות, הן מתעניינות, הן רואות בטלוויזיה. יש לך תחושה שיש מעבר, מי יוצר? נגיד אוריה נותנת לי משהו, אבל אז אני מתעקשת איתה לתת לה, ואז אנחנו מתחילות לריב בעצם על... מי תוותר? שזה כי אני באמת רוצה לשמח אותה? לא, זה בשביל שאתה תרוויח מזה. הבנתי מה את אומרת. אבל גם שמי שמקבל, אז הוא גם לפעמים יכול להרוויח. אז את נותנת כי את רוצה לתת, או כי את יודעת שתרוויחי מזה? כי אני יודעת שאני גם ארוויח. הן גם מחנכות אותנו. אותי, כל הזמן, מה זה כל הזמן? הרבה פעמים הן נותנות לי הערות. רגע, אתה אומר ככה לעצמך, אני נגיד מתעצבן על מישהו בכביש, אתה אומר את זה לעצמך, מה את אומרת לי כשאני עושה בכביש? זאת אומרת לי, זה חלק ממך, אתה אומר את זה לעצמך, מה אתה זה חלק ממך. מה אתה זה... אני וגיא, היה לנו ויכוח, רבנו וזה, והיא שומעת, אז היא אומרת, צועקת לאבא, אבא! זה מבחן. איך אתה מתמודד עם החבר? כן, כי אני מלמד אותה שיש לה חיכוך, אז יש לה מבחן, לראות באמת איך היא מתנהגת עם חלק אחר שלה, חלק שמעצבן אותה. סך הכל זה נשמה אחת. ואמרתי, זה מבחנים שאמרו, בואו נותן לך מבחנים, לראות איך את מתמודדת מולו. או מולך. אז היא מחזירה לי. דיברנו על מערכת החינוך. כן. כן. ועל מה מקבלים שם משהו... איפה? בבית ספר? בבית ספר. אבל דיברת על מערכת החינוך, לא? דיברנו על מערכת החינוך. אין קשר בין בית ספר למערכת החינוך אצלי. מה זאת אומרת? אין שום קשר, זה לא חינוך, זה לא מערכת חינוך. אני שאלתי דורית אם יש שם, אוקיי, אנחנו באמת אז לא מקבלים שם שום חינוך, אבל שאלתי אם מקבלים שם רעיונות או תפיסות שהן שגויות על החיים. לגמרי, בגלל זה חוסר חינוך לדעתי. זה המהות שם, מה שהם סופגים מהאווירה, מהסביבה, מהחשיבות שיש לכל דבר. אז איזה חשיבות נותנים שם? אמרת על ההשכלה? תחרותיות. זה העיקר, תחרותיות, הישגיות ולימודים. וכמובן מציאת חן בעיני כולם, זאת אומרת יש גם תחרותיות, גם בהישגים וגם בלהתבלט, להיות מעל כולם, או לשלוט מעל כולם, מגיל קטן, בכיתה א'. טוב, זה מתחיל עוד לפני, אבל אני חושב שבכיתה א' זה כבר מתחיל לקבל צורה, ללבוש צורה. ואז איך אפשר לכוון אותם למקומות הנכונים? אז קודם כל זה לא קל, כי כמה שעות אני איתם ביום, אפילו דורית, כשהם נמצאים בסביבה כזאת, אז לוקחים בחשבון שכל יום שעובר, האיזון במאזניים, הוא יהיה יותר קשה. הוא יהיה יותר קשה. כיתה א' ב' עוד אפשר להוציא אותם מאוזנים, ככה אני מרגיש. אנחנו עוד לא בכיתה ג'. אני מקווה שגם בכיתה ג' זה בסדר, אם תהיה כיתה ג', כי השאיפה שלי באמת זה להוציא אותם מהמסגרת הזאת. לתת להם מסגרת שאני כן מאמין בה. שמה היא נותנת? שהיא נותנת את הערכים הבסיסיים שהאדם יכול לחיות איתם בחברה. שזה עוד פעם, שזה
אכפתיות, אהבה, חברות, דאגה אחד לשני. זאת אומרת, להתמקד פחות בעצמך, יותר בסביבה שלך. זאת אומרת, כל הדברים שדיברת עליהם, אכפתיות, חברות, אהבה, להתמקד בסביבה, אם אפשר לעשות את זה, בלי להתמקד קודם בעצמך. בחייך, הקטנטונת הזאת, יש לה, היא מגיל כזה מפתחת את ההתייחסות לעצמה. היא כל כולה עצמה. בכיתה א' וב' יש להם עצמי מעבר לראש. אני מסכים, עכשיו אני מבינה מה אתה אומר, שבעצם את העצמי, זה משהו שבאופן טבעי יש להם. בלתי לגמרי. שאת העצמי אין צורך להמשיך לפתח ולטפח, כי הוא משהו שגדל כמו מפלצת בעצמו. הוא תמיד יגדל, כן, בדיוק ככה. הוא תמיד בשאיפה לגדול, כל הזמן. אנחנו רוצים שהוא יגדל. אנחנו רוצים שאין בעיה איתו, אבל צריכים לכוון אותו, את העצמי הזה. לא, זה אחד הדברים שלי... הנה, היא רוצה לרדת, אין סיכוי שהיא תישאר על הידיים. בואי. לא, היא לא עומדת, היא לא עומדת. שבי, זוהר. אמא אולי. לא רוצה. בואי. אני למדתי חינוך יצירתי לגיל הרך, וא' ב', וגמרתי ללמוד. פתאום קלטתי, אחרי שהתחלנו ללמוד קבלה, שבעצם את כל הדבר הזה של לפתח את האינדיבידואל ואת המימוש העצמי, ולהגיע למיצוי עצמי, וללכת כל אחד בדרך שלו, ולספק לו את הכלים שלו ואת התכנים שלו, זה משהו שלא צריך להשקיע בו ולהתמקד בו כל כך, כי זה משהו כל כך בסיסי שקורה מעצמו, רק לכוון אותו. שצריך רק, אבל באמת לכוון אותו ולא להיעצר שם. נכון. כי מה שקורה היום בכל החינוך האלטרנטיבי, החדש, וגם המגמות החדשות בתוך משרד החינוך, הם כל הזמן להאדיר את האינדיבידואל, לתת לאינדיבידואל עוד מקום ועוד מקום, בלי להגיד, אוקיי, אבל כל המטרה של זה שתוכל להשתלב הכי טוב, שהחברה תוכל להפיק ממך הכי הרבה. זה כמו ליצור איזשהו כלי מחמר, ולהעמיס חמר עוד ועוד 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 ועוד, בלי לתת לו את הצורות מדי פעם, לסובב, להוריד טיפה, לתת כאן כיוון, לחיצה פה, לחיצה שם. אחר כך סתם יש לך הר ענק של חמר, יופי, נו. אז גם הסיפורים האלה וגם כל החשיפה המוגברת שלהם, גם לערוץ וגם לרעיונות של הקבלה, זה כאילו משהו שהוא הוא לא נפוץ. זאת אומרת, זה משהו חדש שהקבלה הופכת להיות כל כך נגישה לילדים. נכון. וזה משהו שאני, נגיד, באופן אישי מהמשפחה, שומעת על זה הרבה ביקורת. מה את נותנת להם? את מאמינה בזה, אבל אין לך הוכחות, ואת ככה שותלת להם כאלה רעיונות מגיל כל כך... אני צוחק. קודם כל אין לך הוכחות. זה נכון שאין לי הוכחות, יש לי הוכחות, אבל נניח שאין לי הוכחות על הקבלה, אין מספיק זמן, עוד לא גידלנו דור כזה. אבל כמה הוכחות למען השם יש לי על ההפך? אפשר לספור אותם? את ההוכחות על הצד השני? אני לא יכול לספור אותם. זאת אומרת... את ההפך, כמה גרוע זה השטיפת מוח או החינוך האלטרנטיבי, המקובל, שיש עליו הרבה הוכחות, כמה פסיכולוגים. וכמה הוא נכשל. כן, זה מה שאני אומר, חסר הוכחות. גם אצלנו במשפחה יש את התופעה שאני לא רוצה שהילדים שלי יהיו פריירים. לא לחנך אותם לצורה של קבלה, הם יהיו פריירים. למען השם, הילדות האלה הם הדבר הכי פחות פרייר שיש בעולם. הן הולכות הן מפתחות בעצמם כזה חוסן, כזאת בגרות ויכולת להתמודד עם מצבים של אנשים בוגרים, הם לא מתקרבים ליכולת הזאת, להתמודד עם להיפגע, או אני לא יודע מה, או קשר עם חברים, או הצלחה, או אי הצלחה, או תחרות. מה זה הוכחות אני צריך? רק לקנא בהם, זה ההוכחה היחידה. אם בפרק זמן כל כך קצר אני רואה תוצאות כל כך מרחיקות לכת בסביבה הקרובה שלי, לא שאני שומע על חבר שאמר לי מחבר ששמע על חבר על הדוד שלו. זאת אומרת, הכל מול העיניים. אם בתקופה כל כך קצרה אלה התוצאות שהם מגיעים, שיגידו מה שרוצים כולם, זה בכלל לא מעניין אותי. אני מה שאני יכול להיות בטוח ורגוע ושלב, זה שהחינוך שהן מקבלות, הדור הבא של הילדים האלה, הוא יכול לקחת אותנו למציאות אחרת לגמרי, כמה שזה נראה פנטזיונרי
ולא מציאותי. מה, הדור אנשים השתנו, אנשים ידברו על אהבה, אנשים יעזרו אחד לשני. זה כל כך לא נתפס כשמסתכלים על מה שקורה בחוץ. אבל כשמסתכלים על הנקודה הקטנטנה הזאת של החינוך של הילדים, אני גם מלמד במלם שם, עוזר שם פעם בשבוע, אני רואה את החינוך הזה. זה כזה, זה מעניק כל כך הרבה ביטחון, שהמציאות הזאת היא באמת הולכת להשתנות, אין מנוס. זה מה שקורה, זה עכשיו קורה פשוט. אנחנו נסתכל על זה עוד מעט, אנחנו נגיד, כן, הנה, זה התחיל ככה, והכל יסתדר לנו, כן, נמשיך ככה, באופן טבעי, זה מה שקרה. זה פשוט קורה עכשיו, ברגע זה. מה אתה הכי רוצה בשבילן? בשביל הילדות? את מה שיש להם, זה בדיוק מה שאני הכי רוצה. שככה זה ימשיך. שיגדלו, אני כן רוצה בשבילם בהמשך הדרך, שיהיה להם את הסביבה הזאת, את החברה של ילדים, שידברו איתם באותה שפה, שיחוו את אותם חוויות, שהם לא יהיו בחברה שכל הזמן הם היא לא אותו דבר, סביבה שהיא זרה על הדרך הזאת. זה מה שחשוב לי הכי בשבילם, שהחינוך שלהם ימשיך בדרך הזאת. זה מה שכיוונתי, זה מה שאני מאחל להם, שזה יהיה הסביבה שלהם, שזאת תהיה החברה, שזה יהיה התרבות, שזה יהיה המציאות. זאת תהיה המציאות. זאת תהיה המציאות, כי היא כבר קורית, ובינינו, כשמדברים עם מישהו אחד על אחד, מה הוא מלמד את הילדים שלו? תהיו רעים, תגנבו, בסך הכל, כולנו רוצים את זה לילדים שלנו. פשוט מהפחד להתמודד מול החברה, מלמדים אותם לא. אתה צריך להיות יותר זה כדי לשרוד. כן. מה? בנלקות ועכשיו יש פיצילו, נשאר לי. אני רואה. בואי אני ארים אותך הביתה, ואמא תוציא לך את זה עם פינצטה. היום, איפה שאני מסתכל, איפה שאני רואה, זה בדיוק ההפך. זה הטבע. את מדברת עם אנשים במילה אחת. בן אדם משתנה בקיצוניות, ממצב למצב. זאת אומרת, אנשים מוכנים לזה. הנקודה שבלב נמצאת אצל כל כך הרבה אנשים, שמהר מאוד, זה יהיה המציאות, זה יהיה הטבע. זאת אומרת, מה זה הטבע? זה יהיה, החיסרון יהיה לשם. אין לי הרבה מה להוסיף לסיכום. המילים היחידות שעולות לי הן דווקא של בעל הסולם. שמח אני שנבראתי בדור כזה, שמותר לפרסם בו את חוכמת האמת.